אבל התפקיד של חיילי של של חיילי של חייל של משיח עניין להביא את זה לעולם, כמו שאני אומר, להציל את המצב, שפשוט המקום יחי, מה זה מראה? יחי המלך, חי המלך, חי איתו והוא חי עם המלך. זה כל העניינים שעושים, זה בנוי מיוסד על דברי הרב. אבל בכלל אני, מה יש בזה להתווכח? איזה ויכוח? זה צריכים, אם אתה אומר ביותר חיות עבד איגוד, אם אתה חיים זה עבד איגוד, העיקר זה הכרזה פשוט להכריז יחי אדוננו מראינו ואבינו מלך המשיח לעולם ועד. בכל יום אחרי התפילה מה אנחנו רואים? שעושים כאן ריקודים סביב הבמה ואחרי כל תפילה ותפילה, וברוך השם שחיילה וסדובית הנהיגו את זה. בהתחלה זה יכול להיראות קצת משונה, מה זה אנחנו ברסלב וחסידים שרוקדים סביב הבימה, אבל באמת הרבה הנהיג את זה והרבה מנהיג את זה. כל פעם שהרבה נכנס לתפילה והרבה יוצא מהתפילה, הרבה עושה עם הידיים כך. מה הוא מתכוון? הוא מתכוון שיעשו שמחה ויעשו ריקודים. אז הבקשה היא שבכל מניין חבדי ובכל ישיבה חבדית אחרי כל תפילה שיהיה ריקוד של קבלת פני משיח. יפרד המודס מפקריכט אין גנצן, מפקריכט אין גנצן פון די נקודה פון חופכס ניסן. אז זה נכה שני פעולס, נזה נכה שני פעולס, ונדוס אותו גדרוק נזס שיחה, ונדוס אותו גדרוק נזס שיחה, ונדוס זה ירייך ונזה ירגות, ניש דוס את די נקודה פון חופכס ניסן. מדאב זך אלטן בדי נקודה, טוב המעל צריך נשבד די נקודה, כמה פפליאן, מכנטון שני זכן, ונדוס איפה פון נקודה אין גנצה, וניש דוס פונצחן. דבר אחד אחור לא ישוב ריקה מדבריו של מלכנו משיחנו שיחיה לעולם ועד. מובטחים אנו בהבטחה ודאית, בהבטחה שאין ממנה נסיגה אחורה, שהרבה מלך המשיח יבוא ויגאל אותנו ברגע זה ממש. אנא ריבונו של עולם, הקפנו את כדור הארץ היום בקריאת יחי, רוצים אנו במלכותו של מלכנו. מלכנו אמר לנו שיש כבר את ההתגלות, יש כבר את המציאות, וכל מה שנותר זה רק לקבל את פניו. הנה לפניך ריבונו של עולם, מקבלים אנו את פניו מחמש יבשות, הקפנו את שמך בקריאה יחי המלך. איך מן הזנתיק מן זה הפושט הזה, הפושט ההצוער. אין מזו נתוורת נפמורגן, מיינטוס פשטס סרצף וגמלך המשיח דאף מנוני מחן הרשימה ויפו לדובוס נמנו מלך המשיח ותאינר חסמנן איר בן גרייטון מלך המשיח ותנשע גפינה צוויתן תנשע גפינה דריתן ונתנורף שמת הגפינה גווייך טויזנטר ומדאב זה אין ארבעת נינדן וג ונתקי די גנצה ולט נשנור על אידנר תקי במחיל על הגויים אלה ומונטר חס מן עבדי מיני ונדוס את הריני ונדוס את זהירס די תאיו אין קיילים די תיקן בית הדעת דרית הריני במגיע ורד חיוור משיח הדרית הריני בנגיע דאמינים כאימון אל גוון אינטנסיבו יפורד אמדר מחד דפון עצרז כמפרטן לנדב אבר כאימון אל גוון אידל רייד מנדרוף עבי אוף עבי במירת הפלסוס כאימון אל גוון ויסטייצ'ן, פשטן המדרש, משיח חמד הורגג בסמקדש, וכולו וכול אינדיציך וניין עשיך, נסגור עם הסחרת. ועד כדי כך, המבין במניגן הידוע והמופורסם, בנכחוסי, וניש תנוער וכן רעקסי לשלילונית, עד הרבה, שקל בתקוב, וסיגוון כמה פעמים גמר שטרק מדהן
צדד וידיוס. בן די גבן סומן, אני פתחה של מוסתמר. כבר פתחה פינס פונות רחננת וגמחנו דהנת רשתר. ודה שדחל דינק, זה משחסד בסמדק. ויסנדיק, עדוי מיש תצעוד, ובסקום תפורם, זה מזיב בסיק וצמיסים לגן סבלת. כן שעד. נייסף לזה. כבר כמה וכמה עניין. was ichidi oder ichidi mamas oder gruppes haben gefragt gewisse scheide beren und sie gewerden und dort zum anderen machen du echt bin ja dem da für ein bisschen springer was mir gern für befehler sind mir nicht gegen du bin zur besag adarabat al gehaysun das mit richtig aber mir gesagt Motin, aber das mit der Klappe nicht gegen. Verwalten wir nicht gegen. Eben das ja sagt, was bringt das Kind hier alles? Ich meine, ist das Philipp für mich, der Philipp für mich dort dabei, kein Tilt und der Gatte, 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 der bringt das starke Tee alles. Sie das wird weiter wie man dann klar und daran weiter mit beiden. Auch kapanen, dass sie eine Sache, ein Dauer, Juvi. Und wissen, die befragt, nehmen die Nacht. Also es kann doch ein Risiko kommen, dass sie schon an die anderen Teilen. Als den Schatten, die Sache, jene Sache, verschiedene Jönen. Und Afropäke, sagt mir klar, Ein Minister gegen den Ruf. Hätte es mir halt. Das hätte die Sache, hatte sich ein starker Terz. Sieh dir den Ruf, wie andere Willen einquetschen, ein Pyrrhuschel Dechik. Sieh, weil du den Ruf hast, beklagt um den Marwag Moscheech. Das ist ein Pyrrhuschel Dechik, Scheibe Dechik. Also wird der Pyrrhuschel Poschet. Also in dem Ingen von Öffnen der Ege und in dem Ingen von der Achone. I tak i mygeje, dhe pyrsë më dover verdës i. A përda dhe khaldin kështë në janë fën pyrushim më në dhëberë. A për alko panim, a si klara dhe rabin nishtë kekët në më khasë shalom nërë fardë. Ma vëdaj nishtë të nëjë fënë sërgjës. Afo pëkej. I bëshasë di, Weer ingen is, hitten im Kovitz von Lubavitch. Und sie haben gehalten, als sie da eine gewisse Sache, was man halt getan öfter, bin ich jetzt in Pirsbeseer. In die Scheiche ist sie so. Ich meine, als sie das, was man da ist, mit der Schweizer zu was. Was Hakel meid. אז את מי גדק הדבר שאיני שלושה כחסות שלהם, ניקן דבר שאיני עמיתי חסות שלהם, הדבר עמית. ונעיניין, בדרה בגדק בפרש, אז אשמח נשתת. נבדה נפל, אפשר, כמה זוגם בדרך כלל תרצוג אלה תפנוח הפרינצ'יקל, חוויסת. אם דמי פן הפרס. אם נעיצ'י חסו זאת, עד אל תצרג איתך. Da nehmt er ihn. Und schreibt, schreibt er nicht von all den Assassen. Jener geschrieben, am ich da über Schamassen. Ich denke, dass er da rabbi geht. Da schreibt er ihn bis an dem Rapp. Und da schreibt er, als wäre ein Schäker, was er ist. Er mit sei auf dem Rapp, was er ist. So gedacht, der Risiko mit dem Gras zu stürmen. Hey, doch! Eib, du willst nicht, der Risiko mit dem Sturm gegen. Auch Kapanen, also der Gebessene ist nicht mit dem Sturm gegen. Auch Kapanen, gib rein in die Zeitung, eine klare Ware, was der Rebbe sagt, ja. Ich verweise, um das zu getan. Weiß ich nicht. Das sind nicht meine Dinge zu trachten, mein Jan. Sobald aber keiner hat das mir getan. Und wir teilen. Und andere keiner doch meinen. Und das,
הדסר, הסידו את חמוק עם רעימה. הדרה בגזוק הזה ויאנר שלהם. במילת דסם פה שזוגם בו רבים, אז פוקם, סיידי שיחה, סיידי, סיידי, אלה שיחה, זה בכלל לא בדרה בגזוק. איי, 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 איי,